מקום נדיר שהוא המקום הכי מכוון בעולם. אין מקום יותר מכוון מכאן. כמו שהרב איתי הזכיר, ממזרח למערב, הכל מכוון. כאן זה בדיוק המקום המכוון. ומתוך המקום הזה צריך להתפלל שנזכה בכל החיים לכוון. בהחלטות הנכונות, בעשיות הנכונות, בכל דבר לכוון את הדבר הכי נכון. שאבותינו היו עולים למקום הזה, היו